מה קורה, מנקה? רגע, אני אקח לו את כבר. אני אמרו לך, אבל נקי, למה נקות? תראי, חדש. תביא, תביא שם את האקונומיקה. איפה? איפה שם? אה, אקונומיקה הזה. מה, זה אקונומיקה 99%. אקונומיקה 99% זה 100%. לא עם הרבה מים, שלא תהרסי אותו. לא עם הרבה מים בטוח, תהרסי. לא הרבה מים, על יבש, תהרסי אותו, לא? תביא לי משם חתיכת מים. כן. איזה נקייה, איזה נקייה, איזה מבריקה. נא להחזיר. נקייה, איזה נקייה. ארוצה, נקייה. פיק. איזה נקייה, איזה נקייה. צועני. צועני, צועני, לחיים. שבת שלום. לא, מי שבת שלום? שבוע טוב. אה, סליחה. שבוע טוב, לא שבת שלום. אה, כן, אחרי שבת. שבוע טוב, שבוע טוב. תלמדו איזה נקי. לא יעשה, תזהר אותי פה. אה, אתם סחורים. אה, לא. אתה לא קונה גם לבוא? אני? אני פטיליה או מבשל. לא. אין לי גז, אני... אני רוצה גז. אני פטיליה. באמת, אני מבשל. אה, כן? תעשה עם גז, אני מבשל. טוב, אני קונה לבית שלי גז. אני פטיליה מבשל, כמו פעם. הכי טוב. לא, סתם. היי, תקרא גז. כן, כן, כן. אני אעשה אוכל. את תכיני אוכל? אבל תכיני לי אוכל צמחוני, כן? חוק אחר גם עלים. עלים, בדיוק. טוב, נחמד לבשל. כן, אני כמו לבשל, מה? אני תמיד נשארתי, לא... מה אנחנו? בואי כאן הגרשים בנסות. מה אנחנו? נשים פה לרחוב? מי כמו לאכול בגן? אני הייתי עוזרת לאמא שלי במטבח, אתה יודע את זה? באמת? כן, הייתי מסיימת לעבוד בפוס. אוקיי. ביום חמישי. כן. הייתי בעבודה. כן. עוזרת לה לעשות סלטים, הכל. וואו, יענו חרוצה היית. כן, אבל כשהייתי מסיימת לעבוד, לא... חרד יפה. בא בעצם בלילה עוזרת. אוהו. זאת אומרת, אתה היית המנקה של הבית. מי, אני? כל החיים שלו. הייתי יודעת לי. אתה דיברת אליה מול השפחת. מה זה, קורס ל... קורס לשים אלומיניום ו... וגז, צריך מומחיות. איך אתה שם? אני לא שם. נשים את זה טוב, מה?
חליל ככה וזה? נכון. אתה מתאמר על זה. נכון. מה נותנים לך מתנות? זה שסתם... אובן טוסטר. כולם נותנים לך מתנות, מה זה? של זה, באמת. לחמם פרוצה. כן, כן, אובן טוסטר. לילדים, אתה מכיר? למה, חיים בערב. כן, כן. אני עושה לילדים. יפה. שים את הגז, לא מדקים את הגז, לא מדקים. ספרי לי. יש בחורות משאירות את הגז מתונת עם שמן. לא. לא. גם נקיות כמוך. זה אחד במיליון. כולם נקיות. כל הבחורות מלוכלכות. 99.999. בעיה שאני צריכה לראות הכל ישר, יש לי בעיה. שלא יעקום. מה? שיהיה מדויק. איך לעשות אנשים בתל אביב, אסתום אותם? אוכלות בחוץ, אין להם גז, אין להם בית. אוכלות בחוץ, יושנות בחוץ. אוכלות בחוץ, יושנות בחוץ. חיות בחוץ. לא, לא. אה? מה? מה את חושבת? אין בחורות של בית היום. כולם ברחוב. למה אני רוצה אותך? כי את אישה של בית. צודק? לא, לא, תודה. עובדים בחרה את צריכה ברס של קולה בבית. להזמין ברס של קולה בבית. טוב, סיימת? סיימתי עם המטבח. נקי. נקי, נקי. מבריק, מבריק. מבריק, אמת מבריק. זה הכל. דיוק על המילימטר. גם גליסה, גם תנור, גם גז. יש רק משהו במטחת? לא נראה, אני אבדוק. יש. כן. גם? אני אעשה. אין עוד? זו, נראה לי שלא. לא נראה. זו, נראה לי. זו, זו, זו. אין. גם המגבת. נראה את הארגן שלך. אה? מה זה הלחם הזה? זו? זו תמיד קונה פי 10 לחם מה... תשאירי, אולי תעשי להם טוסטים או משהו. חכה, אני אזרוק את הזבל. בטל, אני אזרוק. אני אזרוק זבל. כן, כן, לא נתתי לזרוק זבל. הלכה לזרוק את הזבל לבד. הסכימה את זה כזה. איפה טעם דבר כזה? אפילו לא נתתי לזרוק זבל.